אפשר להתחיל. שמי אלונה יחיאלי, זו שנה חמישית שאני יוזמת ומארגנת את מרוץ אם המושבות. המרוץ הוא על שם מורה, רון טל, שנפטר בבית ספר שלנו לפני שנתיים, והמרוץ מוקדש לזכרו. המרוץ הוא למען הקהילה, הוא פותח את שבוע החינוך השנה, והוא למען הקהילה שפה בשכונה, השתתפו במרוץ כ-1,000 איש, תלמידים, תושבי השכונה, גמלאים פה מהשכונה שלנו, תלמידים מבית ספר פה צמוד לשכונה, ילדים מוגבלים. אנחנו מקיימים פה הפנינג מטורף, הילדים רצו פה מסלול של 2 קילומטר, והיה פה הפנינג מטורף בשיתוף של עיריית פתח תקווה וצוות הנהגת ההורים פה בבית ספר. אנחנו מקיימים פה גם מכירה של מוצרים, שכל ההכנסות יועברו לבית של חיילים בודדים פה בפתח תקווה, שאנחנו מאמצים אותו במרוץ הזה. יש לנו פה באמת הפנינג מטורף ונורא נורא כיף, אני מקווה לך, אבל ממשיך את זה עוד הרבה זמן.